מוכנים לצאת הדרך. הפועל חיפה בתלבוש את שדומה למילן, לשחק שמאלה. הראל כעת מוחד וטוב לדורה. תורגל הראל יכול לבעוט מכאן לשער, והכדור הזה בנבדל. הכדור החוזר הכניס את מהרן ללה לנבדל. הנה התקפה מתפרצת מצד שני. הכדור הזה ללאלה, אין נבדל, יש לו המון זמן. רצה לכוון את הכדור לשער, הלו. כבש ובישל גם בקבוצה הראשונה, אחר כך קצת הייתה ירידה ביכולת. מה אתה אומר? יופי של ביתה. סוף סוף. הרע של הקורה העיר פה את האצטדיון. פתיחה עכשיו והזדמנות של ירדן כהן, נכנס להרחבה עם זה. צעד אחד מיותר של הקשר, עולה לו בכדור. זה מצב לגול. זהו צרפתי, כדור עומק טוב שלו, ללה. נותן הכדור הזה לאל. ללה בוקרל בצד ימין שלו, גלושביץ' במרכז, הכדור לעבר גלושביץ' מגיע אליו! ישר לידיים של צ'רנמיר. פשוט מצב לפעוט לשער ולכבוש. צרפתי מעביר עכשיו לצד שני, מגיע טנקוביץ'. עושה את הסיבוב טוב, ברגל שמאל הוא בועט לשער, והכדור בפנים! וזהו שער של מהרן ללה על הכדור החוזר הזה, אחרי בעיטה של דנקוביץ' ברגל שמאל, שהיא לא הרגל החזקה שלו. הכדור היה חזק מספיק כדי להפתיע את השוער צ'ן עמור, ומה, כדי לדחוק את הכדור פנימה. בואו נראה את זה. קודם כל, המהלך של דנקוביץ' היה מעניין, אבל הוא דווקא הלך לרגל הפחות טובה שלו, כדור שצ'ן עמור חייב לקלוט, אבל ללה מקבל את השכר על העבודה. יושו עשה היום הרבה תנועה, היה הכי פעיל בהתקפה. אמרנו, היה חסר לו התכלס, אז הוא קיבל מתנה מצ'ן עמור לתכלס. וללה צריך את הגול הזה כמו אוויר לנשימה, והפועל חיפה צריכה את ללה כמו אוויר לנשימה. אולי זה יחזיר אותו לעניינים. הלך של דנקוביץ', אבל הבישול של צ'ן. נותן להליך הטיפ. דג'אני. צפוף שם, צריך לפתוח את זה קצת. דג'אני שוב. עמדת בעיטה לשער. כדור יוצא. ופתאום 6-7 שחקנים של נתניה עולים, מצטרפים, שני המגנים, עכשיו כבר אין להם ברירה. איזו חטיפה, כבר עם הניסה שלו, שלומי אזולאי מציע לחטוף את הכדור הזה. הוא רוצה לבעוט לשער, וגם מוציא הצירה מצ'ן עמור לקרן. מהלך שנראה לנייר מאוד מאוד אנוכי. הוא עכשיו פרץ. שולח כדור לשטח, כדור טוב, לחטיב, חטיב מחליט, מחליט לכן לצד שני. הבעיטה של שטי הייתה מהירה. תראה את המהירות של פרץ. הבעיטה לא רעה בכלל. תשמע, אומר, פרץ עשה פה מבצע גדול. הוא נתק צ'יפ בסיבוב בחצי. לפינס, פינס לעבר השער, וזאת תהיה קרן. נו, אז הנה בדקה ה-90 קיבלת, מקבלים מהלך התקפה יפה מאוד של נתניה, חטיב בכדור מדויק, כדור יפה מאוד. הנה הזדמנות עכשיו לחיפה לעשות ולעקוץ. יש פה נבדל של יובל אביגדור, והמשחק מסתיים, והפועל חיפה עולה לגמר גביע הטוטו, שיערך בשבוע הראשון של החודש הבא, ינואר. משחק הגמר יהיה הפועל חיפה, הפועל באר שבע.